מחלוקת לשם שמיים. טוב. ברשות כבוד מעלת ידידנו, אהובנו, יקירנו, מזכה הרבים, פה מפיק מרגליות, מקרב נפשות, להבינו שבשמיים, ידידי וראי רבי רונן שאולו, שם ערכם הבא טוב, ושנותיו בנעימים. יכול שיפנה, ישכיל ויצליח, לטובה ולברכה. וכל מי שמעשיו לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. כמו שנאמר אצל יוסף, וכל אשר הוא עושה, אשר מצליח בידו. למה? כי עשה לשם שמיים. מי שעושה לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אנחנו מנו לשמוע את הרב. רבי אליה שהוא מכבד אותי, אז אני אתן ככה הקדמה קטנה, ואחרי זה מזוד השם נשמע דברי חיזוק מפי הרב הגדול, זכי הרבים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם ברוך השם אנשים צדיקים, בעלי אמונה, כל מי שבא לפה, אדם מאוד יקר. כשאדם הולך לא עלינו לעשות ניתוח, ניתוח מסובך, עם מי הוא נפגש לפני הניתוח? עם המרדים. לאחר מכן, אומרים לו, תשמע, יש מנתח. הוא מברר על המנתח הזה? ברור מה זה. צריך לשאול כמה אנשים הוא שלח לעולם הבא, כמה הוא השאיר פה. זה לא פשוט, זה ניתוח. לא מדבר ניתוח עכשיו של ציפון חודרנית. ניתוח, ניתוח. הוא מברר טוב טוב לפני שהוא עולה על חדר הניתוחים. מקרה שני. אדם צריך להגיע מפה לירושלים. אין לו רכב, חפש טרמפ. רוצה לו מישהו פה, מישהו אלינו פה. אח שלי, איפה אתה צריך? לירושלים. בוא תעלה, אני נוסע לכיוון. אתה בודק את הנהג, יש לו רישיונות, האוטו שלו עבר טסט, בדק את הבלמים לפני החורף. בודקים או לא בודקים? לא. תגידו לי, כמה אנשים מתים בתאונות דרכים? כמעט כל יום, אנשים ישמור. כמה אנשים מתים בניתוחים? פעם ב, לא? שמעתם לאחרונה מישהו מת בניתוח? פעם ב. זאת אומרת, יש יותר סיכוי שתמות עם הנהג הזה, מאשר תמות עם המנתח הזה, נכון? אז למה אתה מנתח, אתה בודק? למה אתה נהג, אתה לא בודק? הוא יותר מסוכן, הנהג הזה. זה מסכמה, יש לו תעודה של דוקטור, הציל הרבה אנשים, מה אתה הולך בודק, שואל, נכנס לאינטרנט, בוא נראה את התעודות שלו, מה? פעם בזה קורה שמתים. מה התשובה, רבותיי? המנתח נמצא בחוץ, והחולה נמצא בחדר ניתוחים. זאת אומרת, הוא שוכב פה לבד. הוא עומד שם. אם הצליח, הצליח. מי שהלך אותך לעולם הבא, אומר לך, גם זה הצליח. הניתוח הצליח. זה שאתה מת, מה אני אשם? זה לא קשור אליי. הניתוח עבר בהצלחה. מת, מת, תהיה בריא. זה מסוכן, להתעסק עם דבר כזה מאוד מסוכן. כי בכל מקרה, אתה אוכל אותה, הוא לא אוכל אותה. אבל בנהג, מה שיקרה לך, יקרה גם לו. הוא בטוח לא רוצה למות הנהג הזה, נכון? אתה אומר, מי רוצה למות היום? אף אחד לא רוצה למות. בטוח שהוא בסדר, ואיפה שהוא יגיע, גם אני אגיע, אין סכנה, אתה עולה משלום. מה זה קשור אלינו? אנחנו בפרשיות שלנו עוסקים ביוסף הצדיק. יוסף עובר יסורי תופת. אתם יודעים מה זה לעקור ילד מהבית שלו החם, אבא אוהב, בן זקונים, ולשלוח אותו למצרים? זוכרים את גלעד שליט? איך היה נראה גלעד שליט שחזר מהשבי? חצי בן אדם, נכון? הוא לא היה בידיים טובות, היה בידיים של ערבים. יוסף הצדיק זה יותר גרוע מגלעד שליט. שם ידעו איפה הוא נמצא, היה מסע ומתן, פדיון שבויים, כל העולם מדבר על זה. יוסף, אף אחד לא יודע איפה הוא, אין לו עורך דין, אין לו שום קשר עם עולם החיצון, הוא נמצא בתוך מצרים, והוא יודע, מפה אני לא יוצא, נגמר הסיפור. ועד שסוף סוף הוא בונה את עצמו שנה ככה בבית של פוטיפר, מקבל מפתחות, בעל הבית סומך עליו, מעלה אותו בדרגה, תופרים עליו תיק. איזה תיק? אתה התעסקת עם אשת פוטיפר, לוקחים אותו, שימים אותו בכלא. כמה שנים? הוא לא יודע כמה שנים. בשבילו זה לכל החיים. כי אין לו עורך דין, הוא יודע שהוא יושב פה עד יומו האחרון. הוא לא מתחתן,
לא יגידו עליו קדיש, לא יעשו לה השכבה, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא בכלל. הוא גם לא יקבל בקבר ישראל, כלום. ואומר המדרש, מה היה עושה יוסף בתוך הכלא? היה גבר חייכן. חייך לכולם, רוקד כל היום, צוחק לכולם, רואה פחד עם פרצופיך, תגיד לי, מה יש לך את פרצופיך? מה קרה לך? כאילו אתה בכלא, מה יש לך תגיד לי? אנחנו משוחררים פה, פה זה לא כלא. אנחנו פה גן עדן, מלון. איזה מלון? כלא בור, לא רואים את השמש אפילו, אין חלון, אין טלפונים, אין קנטינות, אין כלום, בתוך בור. מה עושה יוסף? מחייך. למה? איך הוא הגיע לדרגה הזאת? יוסף ידע, כשאני פה, מי יסתבך איתי ביחד? בורא עולם. בכל צרתם, לא צר. אמו אנוכי בצרה. כמו עם הנהג. למה שאתה עולה עם הנהג אתה לא מפחד? אני איתו ביחד. מה שיקרה לו, יקרה גם לי. אמר יוסף, כשאני פה, השם פה. מה אני מפחד? מה שיקרה לי, יקרה לקדוש ברוך הוא. כשאני שמח, בעולם שמח. כשאני עצוב, בעולם יעצוב. למה שאני צייר את אבא שלי יושב השמיים? לכן היה גבר חייכן. ובזכות זה, הוא יצא בני המלך. לעומת זאת, הפרשה קראנו, יעקב אבינו נפגש עם יוסף, ואז יוסף לוקח את יעקב, מביא אותו לפני פרעה. פרעה רואה את יעקב, שואל אותו שאלה. כמה ימי שני חייך? בטעמים, טעמי המקרא, במילה כמה, יש שם זקף גדול. איך קוראים את זה? כמה, כמה, כמה אתה תגיד לי? צריך עיניים, מה אכפת לך מכמה אני? הסכנים לא מישהו שואלים אותם כאלה שאלות. תגיד, מכמה אתה? אתה רוצה שאני אמות? למה הוא שאל אותו את זה? אז פירוש אחד יש, כי אותו פרעה, זה היה פרעה שהיה בזמן אברהם אבינו. פרעה היה לו פתח מאוד קטן, הוא היה נמוך קומה, מלא עורמה. קטן. כל מי שהיה נכנס, היה צריך להתכופף כדי להשתחוות לו. כי הפתח עשו אותו לפי הגודל של המלך. כשאברהם אבינו הגיע, מה קרה לפתח? התרומם, נעשה נס, התרומם, אברהם נכנס בקומה זקופה, כדי לא להשתחוות לתמי הזה. כשיעקב אבינו הגיע, מה קרה? קרה אותו דבר, התרומם הפתח, ויעקב נכנס. והוא היה דומה לאברהם אבינו. הוא שאל אותו, מכמה אתה תגיד לי? אני מכיר אותך כבר מזמן, עוד בחיים? כבר אז היית זקן, גם היית זקן, מה הולך איתך? זה פירוש אחד. פירוש שני, אמרו לו שיעקב הוא יחסית לא זקן. 130 זה לא נקרא זקן פעם. והוא רואה בן אדם, כולו מקומט, כולו לבן, כולו מדוקה כזה. הוא אומר, אתה נראה לא בגיל 130, נראה בגיל 200. בכמה אתה באמת? הוא אומר לו, תראה, אני לא מבוגר כמו שאתה חושב, אני בגיל 130. אבל מעט ורעים היו ימי שני חיי, היה לי חיים רעים. מה זה רעים? אח שלי רדף אותי, חמי רדף אותי, אנסו את הבת שלו, חטפו את הבן שלו, בקיצור, בלגן. בגלל זה אני נראה ככה. אומר, התוספות, דעת זקינים בעלי התוספות, מרבותינו הראשונים, על כל מילה שאמר יעקב, לפני פרעה, הורידו לו שנה מהחיים שלו. אתה אומר שאני עושה לך רע? למה עשיתי רע בחיים? אני פעם עשיתי לי משהו רע. הרי כל מה שעשיתי זה היה רק דבר טוב. על זה שאתה נתת לו לשאול אותו את השאלה הזאת, ועל זה שענית לו ימים רעים, יורידו לך 33 שנים מהחיים שלו. אתם יודעים מה זה? יש אחד בא, נפגש עם חבר, מה יש לך את הפרצוף ככה? אני ככה חיים בזבל. באנו לעולם הזה לסבול, כל הטובים סובלים, רק התחלתי להתחזק, בואו עולם מחפש אותי. ברגע זה עשית חילול השם, תדע לך. אתה פוגע בקדוש ברוך הוא, בואו עולם עושה למישהו רע, אבל מה, הנה רע, אין פרנסה, אין עבודה, אין שידוחים, הכל תקוע. תראה את החבר שלי, הוא מלווה בריבית, עולם תחתון, מעלים אנשים בחולות של ראשון, ו... כל יום אתה רואה אותו מטייל, מכוניות, שעונים, חוץ לארץ וכו' וכו'. ואני מה? אופניים חשמליות. למה ככה? למה? איפה הצדק? איפה? ברגע זה אתה פוגע בקדוש ברוך הוא. אם השם נתן לו ולך לא נתן, אתה יודע למה? כי אותך השם אוהב. את אשר יאהב השם יוכיח. כשהשם אוהב מישהו, מוכיח אותו.
נותן לו כל מיני דברים מניעות, כל מיני מכות למיניהם, בגלל שהוא אוהב אותו. אחד שתראו אותו, השם כבר לא נותן לו מכות, תדעו שבור הלאה כבר נגמר. סגר איתו את החשבון. הוא משלם לו פה את הכל, הוא משלם לשונאיו אל פניו, להעבידו. למה הוא נותן לו פה בחיים שלו? בפנים, נותן לו הכל כך. להעבידו. איש בער לא ידע. וכסי לא יבין את זאת. את מה? בפרוח רשעים כמו עשב. איך הרשעים הם פורחים כמו עשב? עשב, אתה מקסח אותו היום, אתה בא למחרת, רואה פי שתיים יותר גדול. איך ככה? מה ההמשך? להישם אדם עדי עד. שם רוצה להשמיד אותם. כך מה שאתה רוצה. אבל אתה שמתחזק, יש לך מיניות בחיים. ומיניות זה אומר שבעולם אוהב אותך. כי מי שהשם אוהב אותו, עושה לו כל מיני תיקונים לתקן על מה שהוא עשה בעבר. הנה יוסף הצדיק. השם אהב אותו, שנא אותו. אהב אותו. יוסף הצדיק קיבל מלכות 80 שנה כנגד יסוד, יסוד בגימטריה 80. יסוד זה ברית קודש. הוא שמע על הברית, הוא נהיה המלך יחיד בהיסטוריה שמלך 80 שנה על כל העולם כולו. השם אהב אותו, אז למה שם אותו בכלא? למה נתן לו כלא מכות? אלו עבירות קטנות שהוא צריך לתקן, תיקן אותם ועלה למעלה לשלטון. כל אחד מאיתנו רבותיי שיש לו תקופות בחיים, צריך לדעת, זה מתנה מהשם. שאלה איך אתה מקבל את זה? כמו יעקב, ואז אתה יכול להענש על זה, או כמו יוסף לחייך. איך הפרשה שלנו נקראת? ויחי יעקב. איזה פרשה זו ויחי יעקב, אתם יודעים? זה סוף היסורים של יעקב, תחילת החיים שלו. 17 שנה היה לו טוב. 17, כמה זה בגימטריה? 17? טוב. היה לו טוב, 17 שנים. למה? כי הוא היה ליד הילד שלו. כל המשפחה סביבו, אין יותר צרות. בעזרת השם בשבת, שתוכל בית הכנסת, תחפשו את הפרשה בספר תורה, לא תמצאו. למה לא תמצאו? כל פרשה היא מתחילה בשורה חדשה. פרשת ויהי נקראת פרשה סתומה. מה זה סתומה? אין מרווח בין הפרשה הקודמת לפרשה הבאה. הכל באותו שורה. נגמר פרשה, מתחיל פרשה הבאה. אתה מחפש איפה זה, איפה זה? זה נקרא פרשה סתומה. למה סתומה? כי היא המשך של הפרשה הקודמת. למה זה המשך של הפרשה הקודמת? הפרשה הקודמת זה היה סוף היסורים של יעקב. הפרשה הזאת זה תחילת המתנות שיעקב מקבל. ויחי יעקב, מתחיל לחיות עם המשפחה שלו. תעשה פרק א', פרק ב'. פרק א' זה היסורים של יעקב, פרק ב', עכשיו זה המתנות. למה אתה מחבר את היסורים ומתנות ביחד? פשוט, בלי היסורים שיעקב קיבל לפני, אין את הויחי יעקב שבא אחרי. זה הולך ביחד, רבותיי. בלי המכות שקיבלת לפני, אין את המתנות שתקבל אחרי. אדם רוצה זיווג טוב, דירה טובה, משפחה טובה, אתה חייב לקבל לפני כמה צ'פות. זה חיבור אחד עם המתנות שאתה עתיד לקבל. אתה לא רוצה? אין בעיה. תקבל רק נשיקות, והמתנות מתרחקות. כל נשיקה, אתה מתרחק עוד יותר מהקדוש ברוך הוא. כי זה הכלל, רבותיי. רבי נחמן ברסלב כותב, ודע שכל ההרחקות, כולם הם התקרבויות. אצלך, במחשבה שלנו, אצלנו, שמישהו מרחיק אותי פירושו, הוא לא רוצה אותי. בתורה זה הפוך. כשאתה רואה שהשם מרחיק אותך, הוא רוצה אותך. עוד יותר מרחיק אותך, עוד יותר רוצה אותך. ויגש משה אל הערפל, אשר שם האלוהים. כשיגענו להר סיני, היה חושך, ענן וערפל. חושך זה עוד אפשר ללכת בחושך. כמו פה עכשיו, חושך אפשר ללכת. ענן, גם אפשר להסתדר עם ענן. ערפל, זה לא רואים כלום. איפה משה ניגש? ומשה ניגש אל הערפל, הוא רואה ערפל, כולם ברוכים מהערפל. מה עושה משה רבנו? הוא ניגש אל הערפל. למה? אשר שם האלוהים. אתה רואה הסתרות? אתה רואה מניות? שם ניצא הקדוש ברוך הוא. איפה שאתה רואה פריחה ולבלובים וכל מיני אורות, באורות האלה לא נמצא הקדוש ברוך הוא. איפה שנמצא? בחושך. דרך מה אנחנו רואים? דרך הלבן שבעין או דרך השחור שבעין? יפה מאוד. רק דרך השחור רואים. שמדליקים נרות. מתי הפתילה מתחילה להעיר? רק מתי שהיא נפכת להיות שחור. כל מה שהיא לבנה, אין אור. נהיה שחור, פתאום מתחיל להעיר. אתה רואה חושך? תדע לך את ההתחלה של האור. מתי מתחיל הזריחה? עלות השחר? בשיא החושך. שיא החושך, מיד לאחר מכן מה קורה?
מגיעים עלות השחר, מגיע עלות השחר. הצעירים של הלידה, הכי חזקים, הכי חזקים, אחרי זה מה מגיע? הילד, שעה טובה מוצלחת. אם אומרת לך, איי, איי, סתם פונקת, זה עוד לא הגיע. צועקת לך צעקות וברכות וזורקת דברים, סימן שעות אותו, זה מגיע, חכה בסבלנות, לא נורא, תקבל את זה בראש, מה שהיא זורקת, כך בשקט מה שהיא מקללת, עוד מעט המתנה מגיעה. זה כלל רבותיי. תמיד שקשה לנו בחיים צריך לדעת, אנחנו יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. שם אמרתי לכם, אני חושב, כשאנחנו קמים בבוקר, שותים נס קפה, נכון? קפה עם חלב. זה משקה פופולרי, קפה עם חלב. לכאורה זה משקה הכי סותר אחד את השני. למה? אם אתה רוצה משקה שחור, למה אתה שם חלב לבן? אם אתה רוצה משקה חם, מה אתה שם? חלב קר. אם אתה רוצה משקה מר, שזה קפה, מה אתה שם? סוכר. זה שני דברים סותרים, הכל סותר אחד את השני. מה התשובה? כשאדם קם בבוקר, הוא לא יודע איך היום שלו יהיה. קר, חם. אמרו, בשבשבת אמרו, יהיה ככה וככה. בדרך כלל הם לא צודקים. לא יודע, קר או חם. יהיה יום שחור או יום לבן. יהיה יום מר או יום מתוק. הוא לא יודע. לוקח את הכל מערבב ואומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה קובע אם זה יהיה מר או מתוק, לבן או שחור, קר או חם. הכל בידיים שלך בורא עולם. אנחנו יודעים משהו בחיים שלנו. אדם צריך להאמין, אני נמצא בידיים של בורא עולם. וכל מי שמנסה לפגוע בי ולהציק לי, אני צריך לכבד אותו עוד יותר. יוסף, כמה הציקו לו האחים שלו? כמה? מה הוא עשה להם? איזה מתנות, איזה פרגונים, אני אוהב אתכם, אתם האחים שלי. שום טינה לא היה לו בלב, למה? הוא ידע דבר אחד, מי עשה לי את כל מה שעשה לי? בורא עולם, זה לא הם, מה אתה רוצה? אני רוצה לכם סיפור, ואני כבר מסיים, נעביר את רשות הדיבור, בעזרת השם לרב. סיפור מהזוהר הקדוש. זוהר הקדוש, תשמעו טוב את הסיפור הזה ותחקקו אותו בראש. כל פעם שאני קורא את זה, זה של פרשת השבוע, פרשת מקץ. סיפור מפחיד, חזק. רבי אבא, נקרא לכם את הלשון של הזוהר ונסביר. רבי אבא, חמה אחת ברנש, דאה ואתה ויאתי בחד קולטה דטל. רבי אבא ראה בן אדם אחד, שעולה על איזה הר, בהר היה איזה בליטה, סלע כזה בולט, והוא יושן על הסלע הזה. הלך לישון על הסלע הזה. ככה רבי אבא רואה את הבן אדם יושן על הבליטה של הסלע. טוב? נגיד לכם בעל פה, אחרי זה נקרא בפנים. פתאום הוא רואה, בא נחש רציני, יוצא מבין הסלעים כדי להקיש את הבן אדם הזה. פתאום, איך שהנחש מתקרב אליו, נופל איזה סלע מלמעלה על הראש של הנחש, הרג אותו. והוא יושן. ורבי אבא רואה שהוא ניצל ממוות. הבן אדם קם, נהיה את הבגדים, המשיך לעלות בסלע, טפס בהר. איך שהוא מטפס על ההר, הסלע שהוא שכב עליו, נפל. זאת אומרת, הוא נשאר שם עוד דקה אחת, הוא נופה ומתרסק ביחד עם הסלע הזה. פה רבי אבא כבר לא יכול לעצור. פעמיים ניצל ממוות, זה אומר שהבן אדם הזה בן אדם צדיק, סתם בן אדם לא ניצל ממוות. רדף אחר. אמר לו, אמא לי, תגיד לי בבקשה, מה עובדיך, מה המעשים שלך? דקוצ'ה בריך ורחי שלך אילן תראה ניסים, איך השם זימן לך כאלה שתי ניסים, על מעשים שעשית, איזה מעשים עשית? אמר לו, כל יומיי, כל הימים שלי, לא אשלים לי ברנש בישה בעלמה, דלא התפייסנה בעדי ומחילני. לא היה בן אדם אחד בעולם שפגע בי, הסתכסכנו, ולא הלכתי להתפייס איתו, לעשות איתו סולחה. ועוד, היא לא יכילה להתפייסנה בעדי, אם הוא לא רוצה להתפייס איתי, היא לא רוצה, לך מפה. אל תתקל עליי, לך מפה, תקרב אליי. לא רוצה להתפייס איתי. לא סליקנה לארסאי, לא הייתי עולה לביתה, עד המחין ללה, ולכל אותם שמצערים אותי. לא הולך לישון, עד שאני אומר בלילה, הרי אני מוחל וסולח, לאיש הזה של שיע עליי, לעירייה, שעשו לי את המרפסת. ולהוא שסכסך ביני לבין אשתי, וגר אני בר בשלום בית. ולהוא שעקץ אותי על ההלוואה שהבאתי לו. והוא שפתח לי תיק שדיברתי עליו לשון הרע. וכו' וכו'. כל אלה שעושים בעיות. מוחל וסולח לכל מי שהכניס והקנית אותי. נגמר.
לא הולך לישון עם כעסים בלב. ולא רק זה, שימו לב, ולא רק זה, אלא דמהו יום הבעלה, מאותו יום הבעלה, השתדל לה למעבד לא טוב. הייתי מחפש איך לעשות לבן אדם הזה שהציק לי, רק טוב. אני שומע שהוא מחתן בן, הוא לא מזמין אותי. הוא הולך לחתונה, שר לו מעטפה, משה לו מזל טוב, ממרוק, תהנה. מישהו אחר שם לו מטען. הוא עשה לי בלגן. זה הולך, נותן לו מתנות. הוא הרס לי. קלקל. אני הולך, נותן לו מתנות. למה? זה לא הוא. מי זה? ברור להם, שתבר שמולד. בחר אבי אבא, ואמר, יתיר עובדו ידידן מיוסף. זה יותר גדול מיוסף הצדיק. למה? שיוסף, מי היה אותם שפגעו בו? האחים שלו. אז למי הוא עזר? לאחים שלו. בסדר, זה אח שלך, נכון פגע בך. זה שעזר להם, זה אח שלהם, מה לעשות? אח, עוזר לאח. אבל זה למי עזר? לאחד רשע שפגע בו, והעליב אותו, והשמיץ אותו, והוציא עליו שם רע, הולך ועוזר לו. זה יותר גדול מיוסף הצדיק. לכן ראו שיהיה לו נס אחרי נס. מי לא רוצה ניסים? יש אחד, יש לו מחלות שלא נדע, בעד בפרנסה, כל מיני דברים. אתה רוצה ניסים? הנה זוהר הקדוש. תוותר ותמחה למי שפגע בך. ואם אתה יכול להגיד לו תודה רבה, תהיה בריא, תגיד לו תודה רבה, תהיה בריא. ולא לשמור לו תינות בלב. כי זה לא הוא עשה לך את זה. מי עשה לך את זה? ברור לעולם, הוא היה שליח של הקדוש ברוך הוא. היה ביפו, הצדיק הנסתר, רבי יעקב, רבי קוב. הוא קבור בבני בגלד החזוניש. חזוניש אמר, זה אחד מעליו, מדבר צדיקים נסתרים של הדור. חזוניש היה שולח אנשים אליו שקבלו ברכה. פעם אחת עבר את הכביש, נכנס בו מישהו, עיף אותו. ישר אבוננסים, משטרות, לקחו את הרישיונות של הנהג, וקבעו משפט. כמובן, לא היה צריך לבוא להעיד הרב רבי קוב, וגם הנאשם הגיע, והשופט אומר לו, תגיד לי, רק זהו וזהו, אנחנו סוגעים פה את התיק. כי הכל מצולם, הכל מתואר, רק צריך את ההסכמים של הנפגע. אמר לו, אדוני השופט, מה אתה רוצה? לא הבנתי. אמר לו, רק תגיד שהוא נכנס בך, וזהו. אומר לו, הוא לא נכנס בי. אומר לו, אדוני, כבודו, אנחנו בית משפט, בבקשה ממך, הכל מתועד, תרצה או לא תרצה, זה כבר מתועד, רק תגיד שזהו, כדי שנוכל לקדם את התהליך. אומר לו, אדוני השופט, אני מכבד אותך, אבל זה לא הוא, מה אתה רוצה? הוא התעצבן, לקחת הפטיש של השניצלים, נתן דפיקה, בית המשפט, כל הפאה שלו זזה, לא יודע, כל כך, שתולל, תגיד לי, אתה לא מבין? תגיד שזהו וזהו. אומר לו, אדוני, אני מדבר ברצינות, זה לא הוא. אז מי זה? זה בורא עולם. הוא המקל של בורא עולם. תגיד לי, כלב שלוקחים מקל וזורקים עליו, את מי הוא נושך? את מי הוא נושך? אתה מקל. למה אתה מקל? כי המקל נתן לו מכה, מה זה? אבל מי נתן לו את המכה? זה לא המקל, זה הוא שזרק עליו. ככה גם הוא, לא נכנס בי. מי נכנס בך? בורא עולם שלח אותו שיכנס בי. ואני מוחה לו בלב שלם, הוא לא עשה לי שום דבר, לא רוצה פיצויים, שום דבר אני לא רוצה. תראה, זה רבותי השקפה, להבין כל דבר בחיים שקורא לנו, זה רק הקדוש ברוך הוא. וכיוון שיש היום כנס מיוחד ככה עם הרב, וגם מתחזקים על, קצת על שבת קודש, מה המיוחד בשבת, רבותי, אתם יודעים? כולם מכירים מה שהגמרא אומרת, מסכת ביצה. לבו עליי, אדם הולך לקנות לשבת דברים, נכון? תעזרו לי, טוב? לבו עליי, מה ההמשך? מי יכול לעזור? מה ההמשך? מי יכול לעזור לי? חסר פה שתי מילים. יפה מאוד. לבו עליי, והאמינו בי, ואני פורע. זה לא תלבו עליי ואני פורע. מה זה לבו עליי ואני פורע? הולך לשוק, קונה. אתה מאמין שאני אשלם לך את זה, או שאתה לא מאמין? אם אתה מאמין, אני אשלם לך. אתה הולך לקנות בשר, 180 שקל קילו בשר תלה חלב. אתה אומר, וואי וואי, 180 שקל? אסור לאכול איזה שומנים, קולסטרול, לא בריא, הרופא גם לא מרשה לי הרבה בשר, אני אקנה, יש פה ב-30 שקל, שניצל. שניצל הכי בריא, הכי טוב, הוא מת לקנות את, הזה, את הכבס. איזה קולסטרול, אחרי כל הבורקסים, זחנון, מלאווח, פתאום 180 שקל הוא רואה, אז הוא אומר לי, אשתו, אז לי זה לא בריא. למה הוא לא קונה באמת? כי אין לו אמונה. כי אם מישהו היה נותן לו צ'ק, אומר לו, תשמע, אני מתאר אצלך בשבת,
ואני אוהב הרבה בשר, הרבה יין, הרבה פינוקים, כך, תרשום איזה מספר שאתה רוצה, עד 6 ספרות, וזה עובר. מה הוא היה קונה? ברור, מה, הוא משלם, מה אכפת לי אני? אבל כשזה יוצא מהכיס שלי, 180 שקל, גם קילו אחד גם לא יספיק, אצלנו ברוך השם, זה משפחה ברוכת ילדים, צריך 4 קילו לפחות, פעם אחרת. חסר לו את האמונה בקדוש ברוך הוא. שיש לך אמונה, מה אתה מפחד? אדם לא עוזב את הטלפון שלו בשבת, למה? כי הוא צריך להתכתב עם ההוא, שישלח לו סחורה ליום ראשון, והוא קבע איתו לשם, ויש לו הפסד ממון, ואומר לך זה צורך נפש, ופיקוח נפש, ובלבול נפש, הכל למה? כי אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. אם יש לי אמונה, מה אני עושה בשבת? הולך לישון, מחבד ככל, לא טלפונים, לא דיבורים, לא מעניין אותי כלום. מי אחראי עליי ביום שבת קודש? בורא עולם. ביום שבת יש לנו אורח מיוחד. מי זה? בורא עולם, עם השבת, באים ביחד אליך. לקראת שבת לכוון אליך, כי אם מקור הברכה, פני שבת נקבלה. מה זה פני שבת נקבלה, אתם יודעים? ביום שבת הפנים שלך זה לא כמו פנים של יום חול. תסתכל בפנים שלך ביום שבת, אם אתה שומר שבת, תסתכל על הפנים שלך ביום חול, תראה איזה פנים אחרות לגמרי. אתה נהיה חתיך, נהיה מאיר, נהיה מחייך, איזה יופי, הולך לבית הכנסת, חוזר, כמו מלאך. רק יוצא שבת, פנצ'ר, נגמר הסיפור, הכל הלך. שבת ואי נפש, ואי נפש, הלכה הנפש, ברכה הנפש. זה שבת קודש רבותיי, כל מי שזוכה להאמין בשם, לא מעניין אותו כלום, רק עבודת השם, רק תורה, רק תפילה, אין לו קפדות על אף אחד, עובד את השם בר באמונה שלמה, וזה רבותיי הסוד שלנו בדור האחרון, מכתב שכתב הרב שטיימן לפני פטירתו לרבי דוד אבוחצירא. שאל אותו מה לחזק את הדור האחרון, אמר לו דבר אחד, אמונה, זהו. מי שחזק באמונה הוא בסדר עם כולם. אחד אצלנו, שתהיו בריאים, היה צריך לעשות ניתוח ברגל. הרופא בדק, אמר חייב להוריד את הרגל. הורידו לו את הרגל. הגיע פרופסור, בדק, גילה שהורידו את הרגל הלא נכונה. במקום זה הורידו את השני. מה עושים עכשיו? חייב להוריד את השני. נו, סיפור שהיה בבת ים. אולי שמעתם על זה. מה עושים? מה צריך לעשות עכשיו? ברור, מה זה מה עושים? טובים את הרופא, את הבית חולים, פיצויים, עניינים. לעשות בן אדם נכה. מה התורה אומרת לעשות? אתם יודעים מה התורה אומרת לעשות? זה לא הוא. מי הוריד לך את הרגליים? ברור לא. ככה החליט. למה אתה הוא? ככה השם החליט, יוריד לך את הרגליים. אתה יודע למה? אומר רבי יהודה החסיד, בגלגול שעבר כנראה, ברגליים האלה השתמשת אלה דברים לא טובים. היית גנב גדול, בורח מהם מהשוטרים, בורח מהם האנשים, ובוא לה אמרת, הרגליים האלה צריך לעשות להם תיקון, כדי שתוכל להגיע ליעד שלך בעולם הבא. שתיים יורדים. הוא מביא גם שיש כאלה, יורדים לה גם שתי ידיים, מילה שהם גנבים. במקרה הזה זה היה שתי רגליים. הכל רבותיי מכוון מהקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית. אין דבר כזה, דבר שנעשה סתם. רק אנחנו חיים בעולם של הוא עשה לי. הוא היה. יוסף נגלה לאחים, מה אמר להם? אני יוסף. כשאמר להם את המילים אני יוסף, כל השאלות שהיה להם על האחים שלהם, על האחים, על יוסף, הכל הסתדר ברגע אחד. למה הוא אומר שאנחנו מרגלים? למה הוא לקחנו את שמעון? למה הוא שם את הכסף בסקים שלנו? למה הוא שם את הגביע אצל בנימין? הכל היה להם שאלות. שתי מילים, הכל מסתדר, זה יוסף הצדיק. אומר המדרש, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יגיד לכל אחד מאיתנו שתי מילים בלבד, כדי לתרץ את כל הקושיות שיש לנו. איזה שתי מילים? אני השם. אני השם. מה? מה, זה לא הוא עקץ אותי? לא, זה לא, זה אני עקצתי אותך. הוא היה התחפושת שמסתירה אותי, כדי שלא תראה שזה אני. אבל זה לא, זה... מה, הוא לא גרם לי להתגרש מאשתי? מה פתאום? זה צדיק, זה נשמה טובה. בשמיים הגיע הזמן שלך לעזוב את זאת, כדי שתחתן עם האי. כל דבר בזמן שלו, נגמר, לך תשלח לו משלוח מנות בפורים, תקנו להכי יקר שיש. זה, ניתן לו את הזה של קונדסון, ניתן לו, שיפתח, יתפוצץ לו בפנים. ככה אנשים חושבים, וזה לא נכון רבותיי. אתה צריך לתת לו מתנות, כך כותב רבנו בחיי בחובות הלבבות, אדם שעשה לך רע, שלח לו מתנה, כי הוא עשה לך רק טוב. הרמב״ם כותב,
לא היה לי, הוא כותב את זה על חסיד אחד, אז זה הוא, לא היה לי יום אחד שמח כמו יום אחד בחיים, שפעם אחת ישבתי בספינה, וגוי אחד ערל, הייתי כזה בזוי ושפל בעיניו, וגילה את ערוותו, ועשה את הצרכים שלו עליי. והייתי כזה שמח שלא התייחסתי אליו בכלל. לא קמתי, תראה מה עשה לי, אני אזרוק עליו משהו, נקלל אותו. איזה שלווה הרגשתי. אמרתי, זה בור עולם, משתבח שם, בור עולם, דבר בלך. זה היה היום הכי שמח שלי בחיים. שלא הרגשתי כפדה שאני מקפיד על הגוי הזה שביזה אותי ככה. זה שמחה הכי גדולה, רבותיי. עשו לי וקיללו אותי ואני מרגיש שמח. איך אומר רבנו מחיי? מה ההגדרה של בעל ביטחון? שלוות הנפש. אתה רואה בן אדם שלב? זה אדם בעל ביטחון. אתה רואה בן אדם עצבני, לחץ, פרצופים, כעסים, בא הביתה, פרצוף שלו כמו, לא יודע, עמלה כזה, בא לאכול מישהו. זה לא בן אדם בעל אמונה? מגיעים הביתה, תכנס מחייך. לא חיוך כזה של מתים. חיוך עם שיניים כזה. חייך. אתה משדר חיוך לשני, הוא מחזיר לך בחזרה. גם יש לך עושה פרצוף. בסדר. תחייך לה, יתראה לך בחזרה. שבוע שעבר הייתי בן זכאי, מושב בן זכאי, שיעור. ישב שם אחד, כל השיעור מחייך. ככה, כמוך. תימני כזה, כל השיעור מחייך. ככה. לא, לא אמרתי שאתה. מחייך כמוך התכוונתי, כן. הוא היה תימני, הוא היה תימני, חייך כמוך. איך הוא ניבל? אחרי השיעור, הוא בא אליי, חזק וברור, אמרתי לו, שמע, אתה חיזקת אותי, אתה מחייך בלי הפסקה. תגיד לי, יעקב, אתה לא משתמש, נכון? לא אתה. אני אומר, לא, לא. כן, הבחור לא אתה שתהיה. הוא הפסיק, הרב. אמר לי, לא, מה פתאום, אני, איך הוא מסחי, אני, הכל בסדר. אז למה אתה מחייך? הוא אומר לי, תראה, הרב, אני שבוע, הוא שבוע שעבר, פרצו לו לבית, רוששו לו את כל הבית. כל התכשיטים, כל הכסף, הכל, הכל לקחו לו. הוא אומר, אשתו נכנסה לדיכאון, בוכה כל היום. הוא אומר, מה אתה רוצה, שגם אני אכנס לדיכאון? כל היום אני מחייך. מחייך בשביל לצאת מהרמה, מהשעפלקה שיש לי, מחייך, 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 וזה עוזר לי, זה עוזר להשתחרר מהמתחים שאני נמצא בהם. אתה גיבור, אתה גיבור. מי שמחייך, כל החיוכים רבותיי מוצאים את כל מה שיש בפנים, כי בשמחה תצאו, כל מה שיש לך בפנים יוצא על ידי שאתה מחייך. חיוך רבותיי זה מתנה מהשם. מי שלא מחייך, סליחה שאני אומר לכם אבל, זה כמו חפץ חשוד שעומד להתפוצץ כל רגע. זה כמו רימון נפץ, רק לגעת בו זה מתפוצץ. אדם מחייך, זה אדם ששורה עליו חסדים. הבא שם טוב אומר, יש ברכב נעילה מרכזית. אתה לוחץ על כפתור, כל האוטו ננעל, נכון? ויש נעילה לכל אחד איפה שהוא יושב. עצבות מה זה? נעילה מרכזית. סוגר לך את כל השערים. פרנסה, זוגיות, בריאות, הכל, הכל, הכל נסגר בבת אחת. מה עושה החיוך? פתיחה מרכזית. פותח לך את כל השערים בבת אחת. אתה בא מחייך לשם, הכל מסתדר. אין כלום, רק לחייך רבותיי, לעבוד לקדוש ברוך הוא, אני שמח, אומר רחם הקדוש, איך מבטלים יסורים? לקבל אותם באהבה, היסורים בורחים. בא לך יסורים? בעולם, אז אתה, הכל טוב, הכל טוב, לכו הביתה. עוד יסורים, הכל טוב, לכו הביתה. הכל בורח שאתה מחייך. אז באנו היום רבותיי לחייך, להודות לשם שזיכה אותנו להיות יהודים, להודות לשם שזיכה אותנו להיות קרובים לרבנים טובים, ברוך השם, שומעים דברי תורה, דברי אלוקים חיים, לא כל אחד זוכה להיות קרוב לרבנים. יש כאלה קרובים לשחקני כדורגל, לשחקני קולנוע, לכל מיני זמרים, יש כאלה קרובים לרבנים. מי שקרוב לרבנים, למי הוא קרוב? קרוב לשם. מי שקרוב לשחקנים, למה הוא קרוב? למה שמתעסקים. אם כדורגל, הוא קרוב לכדור. אם לזמר, למיקרופון. אתה קרוב למישהו שמתעסק עם מה שמתעסק. מי שקרוב לרבנים, קרוב לקדוש ברוך הוא. כתוב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. איך אתה יכול להיות דבק בשם? הוא מאש. איך אתה יכול להיות דבק בשם? תהיה דבק במידותיו. תהיה דבק בתלמידי חכמים. מי שדבק בתלמידי חכמים, נהיה דבק בקדוש ברוך הוא. עכשיו נשמע דבר חיזוק מפי הרב, שאול ביקר, שהוא ברוך השם מזכה את הרבים, ערב ערב, הולך לקדש עם שמיים ברבים, שמיתן לו את כל משעות ליבו לתורה וברכה, לעילוי נשמת נג'י, בן סביחה,
רוח השם, תניחנו בגן עדן, אמן כן ירצו. טוב, קהל קדוש, ככה ברשות מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, ידיד נפשי, כל פעם שאני מדבר לידו, זה כתלמיד בפני רבו, קטן בפני גדול, באמת, באמת, השתבח שמו לעד, יש בינינו חברות גדולה, עמוקה, בן פורת יוסף, שבאמת, באמת, אני אומר עליי אישית, זכיתי. אנחנו כאן היום נפגשנו לשיעור הזה, התכנסנו לערב הזה, כדי לקדש את הערב הזה ביום הכי קדוש של כל השבוע, של כל השנה, של כל מהות החיים כולם, של כל בריאת העולם. אבל בשביל בעזרת השם שאני אגיע לנקודה שאלה אני רוצה לגעת בה, אני רוצה ככה לחבר לכם כמה נקודות בכמה דקות שיש לי. אני רוצה לחבר לכם כמה וכמה נקודות. אולי תמצית מהשיעור אתמול בחולון, ואולי אקח עוד כמה דברים קטנים משניים, שלושה מקומות שיש לי, ואז נגיע גם לעיקר העיקרים, שזה היום שלשם כך התכנסנו לדבר על יום השבת, קודש הקודשים של עם ישראל, יום השבת שהיום בעזרת השם זוכה הרב אברהם ישראל הקדוש להשיק, להוציא ספר לאור, כרך ב' של שבת קודש, הלכות ומוסר. אני מבטיח לכם ששום כפיים בעולם, שגם אם תמחו יותר חזק ובצדק, לא מתקרבים לכפיים שיש בשמיים. לא אני אומר, הזוהר הקדוש אומר, בזמן שיוצא ספר לעולם, ובעיקר ספר על שבת, כל המלאכים בשמיים עומדים ומוחים כפיים. כל המלאכים בשמיים רוקדים. יש שמחה בשמיים, מה שאי אפשר לתאר אותה אפילו שיש בארץ. תיקח את ה... 90 אלף, 100 אלף קהל במשחק כדורגל, גביע עולם, לא יודע מה, גול, וכולם גול, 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 וכולם גול. זה לא אחד חלקי אלף שמחה ממה שיש, שבן תורה, שיהודים מוציא ספר, לקרב יהודים להבינו שבשמיים, ובעיקר שבעיקרים על שבת קודש. מרן, החפץ חיים, חמש שנים היה... לא רואה יום ולילה, חמש שנים עבד על, על, על חלק של שבת, במשנה ברורה, חמש שנים. שאלו אותו רבנו, אמר להם, אם אחד יעבור על זה, ויקיים הלכה, מכאן שווה לי הכל. אז אני רוצה להגיד לכם איזה ככה, כמה נקודות לגבי קצת שקשור להיום בערב, כאן. קודם כל על הרב עצמו אישית. אומר הליקוטי מוהר"ן, מביא פלא שאני ככה רוצה ככה לקרוא לכם תמצית מהשיעור אתמול, רבי יעקב הצדיק היה פה ויש עוד כמה שהיו פה, ככה פלא. אומר דע לך, שהעולם הזה מתקיים על ידי בחינה אחת. כל העולם קיים על ידי בחינה אחת. יש בחינה שהעולם בזכות זה קיים. אם אין את הבחינה הזאת, אין לא טבע, לא עולם, לא בני אדם, לא חיות, לא פירות, לא ירקות, אין חיות. מה זה? בחינת הנשימה. בלי אוויר, אין קיום לעולם. ככה אומר רבי נחמן ברסלב. תורה ח' משאר בהתחלה, אני רק מתמצת לכם. ועל מה הוא מדבר? הוא מדבר על זה שאפילו חידוש עולם, בזמן שהקדוש ברוך הוא יחדש את העולם ויבוא משיח, יבוא על ידי הרוח. הקדוש ברוך הוא ישים, הוא יביא רוח, יעיף את כולם, יחדש את העולם הזה. הכל רוח. עצים יכולים לגדול בכל מקום שתשים אותם. התנאי זה לא אם יש מים או לא. ראינו הרבה עצים גודלים בלי מים. מה התנאי? שיש רוח. כל החיות של העולם, כל מה שיש בעולם זה רוח. אי אפשר בלי רוח. הקדוש ברוך הוא לא יכול להחיות את העולם. כל מה שאתה רואה שגודל באדמה, על העץ, הכל רוח. אי אפשר בלי רוח. אתה יוצא החוצה בתור בן אדם לנשום. אם אתה אין אוויר, אתה לא נושם, אתה נחנק, נגמר. מה ההבדל בין נשימה לנשמה? יוד. היוד של הקדוש ברוך הוא. אין בן אדם בעולם שיכול בלי רוח. כל חיות חייבות רוח. יבוא משיח, יבוא ברוח. נברא העולם, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. הכל ברוח. בלי רוח אי אפשר. אתמול דרשתי על זה
שעה וחצי בחולון בבית כנסת סודאי. אבל אנחנו בני אדם לא כמו כל בני אדם. הגוי חייב גם הוא רוח. כל הבריאה חייבת רוח, אוויר. אבל היהודי חייב רוח תרתי משמע. שיהודי בלי רוח יש לו חסרונות. ואיפה נמצא החיסרון? במקום שאין בו רוח. איפה שאתה רואה שהציץ נבל זה אין רוח. איפה שאתה רואה שמישהו נכנע כי זה אין רוח. איפה שאתה רואה התייבשות, התמוטטות, נגמר, אין שם רוח. על אחד כמה וכמה יהודי שאין בו רוח הוא מת. יש לו חסרונות. וכל החסרונות מאיפה מגיעות? בגלל הסיבה שאין בו רוח. אדם אומר פתאום, הפרנסה שלי ירדה. זה כי אתה הפסקת לברך ברכת המזון. זה אתה לא מברך על המאכל. בסופו של דבר אתה מביא כסף למה? כדי מחיה ומזון. הקושי שלך בא כי יש לך חיסרון. בקושי. גבר ואישה אחרי שנתיים שלוש אומר סבתי מנה זהו, אני צריך עכשיו, לא יודע, סטייק אנטריקוט. אני צריך פרגית, אני צריך פרוסת שוקולד, אני לא יודע, כל אחד והפרוסות שלו. למה? למה יש לו חיסרון במה שיש לו? למה הוא לא שלם? למה יש לו חיסרון? כי יש לו חיסרון ברוח. אם היא הייתה הולכת למקום שיש שם רוח שזה מים וטובלת וכו' וכו' והיו שומרים על, והיא באה לשיעור והיא מתחזקת ולא מתלמידת הכעס ולא עצבנית ולא עונה ולא פרצוף חמוץ והייתה באה לשיעור של הרב ושל הרבנית והייתה מכניסה לעצמה רוח, היא הייתה באה הביתה עם רוח חדשה, אז לא היה חיכוכים על כלום ולא היה ויכוחים על שום דבר. למה? אדם שנמצא במלא גשם, גשמיות ואין בו רוחניות, הוא מאבד את זה. לכן מסכת ברכות, ככה מביא השולחן ערוך. אדם מברך, משיב הרוח ומוריד הגשם, אבל לא מברך, משיב הגשם ומוריד הרוח. כי מי שמשיב גשם ומוריד רוח, זה לא ברכה. הברכה היא, משיב הרוח ומוריד הגשם. לכן אתמול דיברתי בהרחבה על זה בשיעור מתוק שהיה שם, אבל שהמשכנו טיפה קדימה ואמרתי לחבר'ה שם, תמשיכו את הליקוטי מורן הזה לבד, נמצא כעיקר חיות על כל הדברים נמצא ברוח. וכשיש חיסרון באיזה דבר, עיקר החיסרון הוא מבחינת החיות של אותו דבר, כמו שאמרנו. ואז אומר רבי נחמן, ואיפה מוצאים את החיסרון, איפה מוצאים את הרוח, עיקר הרוח חיים מקבלים מהצדיקים והרב שבדור. מאיפה אדם מקבל את הרוח? מאיפה מגיע הרוח? מי עושה רוח בשמיים צדיק שלי? הקדוש ברוך הוא. ומי זה שמדבר את דבר השם? הבני תורה, הצדיק והרב שבדור. למה כתוב הצדיק והרב שבדור? למה הוא מביא את דברי התורה ומוציא החוצה? ולא כתוב הרב או הגאון או רבנו. הרב שבדור. כל דור השם שם את הרבנים שמתאימים לו. דור דור ושוטריו, דור דור ושופטיו, דור דור ורבניו, דור דור ודורשיו, דור דור ומרצאיו, דור דור וכל דור יש את מה שמתאים לו. הרב אברהם ישראל נמצא פה היום כי הוא הכי מתאים לדור הזה. הוא הכי יודע לדבר, תראו את הספרים שלו, זה בדיוק לדור שלנו. החתן שלי, עד שלא התחתן עם הבת שלי, היה לו, לא יודע אם זה התנאי, אבל זה היה כזה, הוא היה צריך לסיים את כל הכרכים של הרב, עד שהוא לא סיים וקיבל את כל הספרים של הרב, הוא לא יצא לחתונה השתבר שמולד. הוא התחתן אחרי שעבר על כל הספרים של הרב השתבר שמולד. למה? זה מדבר ללב, לנשמה של כל אדם ואדם. לכן צריך לדעת, אדם אתה מרגיש חוסר במשהו? חסר לך רוח? לא חסר לך גשם. חסר לך גשם? כי הפסקת לבוא לרוח. הפסקת לבוא לשיעורי תורה. הפסקת לבוא לשמוע את הרב. הפסקת, התעסקת כל היום בלנסוע, בלטייל, בלקנות, בביזנס. יש אנשים עובדים שעה ביום. ומרוויחים יותר מזה שעובד שלוש עבודות של שמונה שעות ביום. למה? כי מה שמשלים את הגשם זה רק הרוח. מה שנותן לך הרבה בגשמיות זה הרוחניות. אדם חייב לדעת איך מקבלים הרוח חיים, עיקר הרוח החיים, החיים מקבלים מהצדיק והרב שבדור. איך? כי עיקר רוח החיים הוא נמצא בתורה, כמו שכתוב, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. והוא, מה זה מים? מים למה נמשל? תורה. והצדיקים דבקים במה? בתורה. ועל כן עיקר הרוח חיים הוא אצלם. וכשהוא מקושר לצדיק, מקושר לרב שבדור, וכשהוא מתענח, הוא מעריך רוחה, ממשיך רוח החיים מהצדיק שבדור, שהוא דבוק בתורה, אשר שם הרוח. שצדיק מדבר, יוצא מנו מה? הדיבור מה יוצא מנו?
רוח. עצם זה שאתה בא לשמוע ואתה נושם חלק מהרוח שיוצא לו מהפה, בין אתה מבין, בין לא, אתה מתקדש, אתה מתקרב, אתה מתחזק. עצם זה שהוא רק מדבר. עצם זה שאתה יושב איתו עכשיו בשולחן ועושה ככה. ואתה נושם את ה... נגמר הסיפור. למה? כי הוא נושם את מה שהשם ברא בעולם. ברא בעולם הכי עיקר מה זה התורה. אם לא ברית יחס שלום, אם לא התורה הזאת אין עולם. הוא כל היום לומד תורה. בלימוד תורה שלו, אחר כך הוא לומד תורה. בנשימות שלו, אתה נושם את הנשימות שלו? השתבח שמו לעד, זהו. כל החסרונות שלך. אנשים היו אצל הרב קניבסקי פעם אחת. אצל מרן הרב עובדיה פעם אחת היו. פעם אחת. פעם אחת. לא לימד אותם תורה, לא למדו אצלו, לא שמו שיעור שלו, לא קראו לו יביע עומר, ולא, כשהוא, לא הליכות עולם, לא למדו, לא, לא, כלום, לא חזון עובדיה, לא יודעים אפילו איך קוראים לספרים של מרן הרב עובדיה. פעם אחת הוא היה אצלו, עשה לו ככה, עשה לו, אצל הרב קניבסקי זה בוע, עד היום בטוחים שזה איזה בוע שהוא לא מבין מה זה, אבל לא משנה. ואצל מרן הרב עובדיה נותן לו כמה כפות, היה עושה לו קצת רוח, הוא זהו, הוא מאותו יום מכור למרן הרב עובדיה. לא למד מנו תורה, לא כלום. מה קרה? עשה לו רוח. זהו, נדבק בו הרוח. זה אומר, זה אומר הקודש קודשים רבי נחמן ברסלב. זהו שנקרא הצדיק. איש אשר רוח בו, שיודע להלך, להלוך נגד רוחו של כל אחד ואחד. כי הצדיק ממשיך ומשלים הרוח חיים של כל אחד ואחד. אתה בא לשיעור תורה... אתה נושם את הנשימות של הרב. הרב מוציא קצת רוח. הוא מכניס בך את הרוח. רוח של תורה. הוא מלמד אותך את מה שאתה חסר. הוא משנן לך את מה שידעת. הוא מגדיל לך את הידע, את הדעת, מרבה דעת, מרבה מחוב. מתחיל לחוב לך. וואי, איך עשיתי את זה? יש לי פה איזה בחורה שראתה אותי בחוץ ו... אמרה לי הרב, אני מתחיל, אני נכנס עכשיו. אני ככה הסתכלתי עליה בזה, אני זוכר אותה פה לפני 4 חודשים. אני דורש כל יום רביעי פעם בחודש, בבית כנסת פה בהרב עובדיה 25, אני גם הרי יום רביעי הזה, אהיה בעזרת השם בשיעור מתוק שהכנתי. אני זוכר אותה לפני 4 חודשים. זה לא אותו בן אדם. מה זה? כולה, מה, השתבח שם מולד, עיניים למטה, מה, השתבח שם מולד. אני בטוח בלי לרוח הקודש, זה גם הטלפון שלי, הכל אשתי, הכל, למה, מה קרה? בא לשיעור תורה, התחילה לקבל דעת, התחיל לחוב לה, אני הולכת לא צנוע, אני מעשנת ככה ליד אנשים אחרי השיעור ומדברת ככה, וואה, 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 וואה. ופתאום אני מבינה שזה לא צנוע, ואיך מסתכלים עליי, וזה לא מכובד, ומי שירצה אותי סימן שהוא בהמה כמוני, לא שאני בהמה, אני רק נגד ככה. פתאום קיבלה דעת, עברו 4 חודשים, אתה רואה אותה היום, הכאב שלה, של מה שהבינה שהיא לא בסדר, אם הער שר מרע עשה טוב, אתה רואה אותה אחרי 4 חודשים, עוד שיעור ועוד שיעור הרב, ועוד שיעור ועוד שיעור, דעת קנית מה חסרת, קנת דעת, השתבח שם מולד, רבי יוסי, רבי יוסף, אין, השתבח שם מולד, אתה רואה ב4 חודשים, איזה רוח, במקום רוח שטות, רוח טובה נכנסה בה, איפה משיגים רוח? בשיעורי תורה, באים לשיעור תורה ולומדים ומחדירים רוח לכל החסרונות שלך, השתבח שם מולד, קדוש ברוך הוא ממלא אותם ומשלים לך אותם עד שלא יחסר. יש עוד נקודה, זה היה חשוב לי קודם כל להבהיר לכם שאי אפשר בלי רוח. אמרתי אתמול, מייבח, 2 מיליון שקל? מה התנאי שלה לנסוע? מה חייב להיות בה? אז מישהו אמר לי מנוע, נו ברור. אני מדבר איתך שיש מנוע ויש גיר ויש הכל. מה התנאי? שבצמיגים יהיה רוח. אם לא יהיה אוויר בצמיגים, אי אפשר לנסוע באוטו. מייבח בלי אוויר בצמיגים לא נוסע. חייב רוח. תבינו, אי אפשר... מטוס היה אתמול במוצא שבת ביוון. נחיתת חירום, למה? חיישן במטוס דלק שירד האוויר, החמצן של האוויר בגלגל הימני. מטוס, 200 נוסעים, כובד כזה, על מה כולו תלוי ועומד? על טיפת אוויר במטוס. אין, אי אפשר בלי רוח. לפעמים אתה אומר, באתי, אני לא יודע, לא, לא צריך להבין. עצם זה שאתה בא לשיעור תורה, אתה מתמלא, אתה מתקדש, אתה מתחזק, אתה נושם את האוויר של התורה והבן תורה, אז נהיה לך קל יותר. אתה באת לשיעור תורה.
והשיעור תורה הוא זה שמחיה אותך ומשלים לך את כל החסר שלך. אז ככה לדעת לגבי הרוחניות, לבוא לשיעורי תורה, להתחזק, לקבוע עיתים לתורה. מי שפה תושב האזור הזה, יתחבר לרב, יש קבוצות שמודיעים שם מתי יש שיעורי תורה, לדעת מתי יש שיעורי תורה. הרב דורש פה באור יהודה כל יום ראשון, דורש בבת ים, דורש בכל מקום, בהכל, בכל אתר ואתר, שתדעו לכם. רבי יחיל אייזיק מקומרנה יום אחד עמד ואמר, לפני 180 שנה, 170 שנה, זה היה השני לשושלת קומרנו. היו שם 10 בשושלת. הוא יום אחד עמד ואמר, גדולים מזכי הרבים יותר מכל תלמידי החכמים והזה והזה, ודרש על זיכוי הרבים. ואמר, וגדול מי שמזכה את הרבים בעיירה נידחת זה וזה יותר, יעני בשפה שלנו, גדול מי שמזכה את הרבים בעיר רחוקה וחילונית יותר מאשר בירושלים. בסדר? זה בשפה שלו. והרב יושב בבית כנסת שלו, בישיבה שלו, בכולל שלו בבת ים. בת ים פעם הייתה עיר שהם מדברים עליה, הצומת, הברזלים, העבריינים, הפושטקים, הנרקומנים. בת ים זה היה שם, יעני, שם רע. אתה מבת ים? בת ים זה יעני... יעני, אם אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי, תשכח מזה, תביא מישהי מחולון. כן, ככה זה, נכון הרב? היום אתה מגיע לבת ים, אנשים בבת ים מחכים לקנות דירה בבת ים, אי אפשר היום, למה? יש רבנים כמו הרב אברהם ישראל, עשו את בת ים לא עבריינים ולא פסו את בת ים של חזרה בתשובה גדולה. וגדול מי שמזכה את הרבים במקומות כאלה רחוקים, יותר מי שמזכה את הרבים במקומות שכבר קרובים, ידוע. לפום צערה, אגרה, איזה צער הרב עבר כדי להקים את המפעל שהוא הגיע והקים אותו ונמצא בו היום. ועם איזה אנשים הוא מתעסק? לא עם אנשים פשוטים. עם אנשים שבאים לשיעור עם עולר בכיס, שתבח שם עולן. אנשים שלפני השיעור ואחרי השיעור, ולפני השיעור הוא אמר למישהו, אם אתה לא משלם לי אחרי השיעור שאני נכנס אתה מת. אחרי השיעור שהוא יצא לרב, אמר לו, שמה, יש לך עוד יומיים. אני תאכל לך את הרנטה ליומיים, אני קצת רגוע אחרי, קיבלתי רוח, שתבח שם עולן. אז באמת, זה לעניין לבוא לשיעור תורה, כמה צריך רוח. אומר רבי נחמן בתורה ד', קצת לפני, כמה 4 פרקים אחורה, אומר, ויש 3 בחינות בהתקרבות הצדיקים, שעל ידי 3 בחינות אלו נתתקן הכל, ואלו הם 3 בחינות. הבחינה הראשונה כשרואה את הצדיק, כמו שכתוב בישעיהו למד, והיו עיניך רואות את מוריך, וזאת הבחינה מבטלת המידות הרעות. אתה בא לרב, אוטומטית, אתה רואה את הרב, אתה מסתכל על הרב, אתה נמצא ליד הרב, גדול שימושה, אתה בא, אתה משמש את הרב, אתה רואה את ההתנהגות של הרב, מפלס העצבים שלך יורד, ההתנהגות שלך משתנה, אתה מתנהג שונה, אתה רואה איך הרב שלך מתנהג, אתה מתחיל להתנהג כמוהו, אתה מבטל את המידות הרעות, למה? אתה מסתכל ויהיו עיניך רואות את מוריך, אתה רואה איך הוא מתנהג, איך הוא מסתכל, אתה מתבטל מכל השטויות שבעולם. אומר הרב, אומר, הצדיק הדור גם נקרא אם. הצדיק, הרב נקרא אם, כמו אמא, למה? אומר, על שם שהוא מנהק לישראל באור תורתו. הרב הוא כמו אמא, אנחנו כמו ילדים. מה הוא עושה עם התורה שלו? הוא נותן לנו, כמו לינוק, לאכול מהדדיים שלו. מהעיקר של החיות של הילד. מה עיקר חיות הילד? זה החלב. אומר רבי נחמן, איך כתוב בשיר השירים דלד? דבש וחלב תחת לשונך. מה זה אומר? תראו איזה יופי, אומר רבי נחמן. וזה אנו רואים בחוש. כשהתינוק הוא בעצבות ועצלות, התינוק עכשיו עצל ועצב ועצוב. כשרואה את אמו, הוא נתעורר בזריזות גדול לקראת אמו. היינו לשורשו. תינוק רואה את אמא שלו, פתאום יש לו שמחה. פתאום מתעורר. פתאום יש לו חיות. למה? רואה את אמא. אמא האדמה, ממנו יצא. אומר, וגם התלמיד עם רבו אותו דבר. תראו, יש חידוש על זה. כתוב דבש וחלב תחת לשונך, נכון? תחת לשונך. מה הכוונה? הרב, מה מוציא מהפה? דברי תורה. דברי תורה, מה עושים לך לחיים? ממתיקים לך. לא סוכר ולא סוכרזית ולא ממתיקית. טבעי. סוכר טבעי. מה הוא דבש? דברי תורה הם דבש. דבש וחלב תחת מה יש לו בלשון כל היום? ייעוץ, הכוונה, חידושים, תורה. למה דבש וחלב? כי מה זה חלב? איזה אותיות זה? חטא לב.
שעל ידי הדבש שיוצא לו מהפה, כל החטאים שבאים לך מהלב, הוא מוריד לך אותם. חטא לב, חלב. אתה בא שחור לרב, מה הצבע של החלב? לבן. הוא מלבין אותך, הוא מתאר אותך, הוא ממתיק לך, הוא מנקה אותך. איך? דבש וחלב. הוא מסביע אותך. תגיד לתינוק עכשיו, תבינו, בן אדם שחוזר בתשובה, רבי יוסף, אדם שחוזר בתשובה, לא צריך סטייקים. בשפה שלנו, אדם שחוזר בתשובה עכשיו, מה מעניין אותו? תן לי עכשיו, אני באור. תן לי עכשיו, תחיה אותי, תמלא אותי. עכשיו בוא תגיד לו, בור של המועדון, לא, אני חוזר בתשובה, עזוב אותי. בוא לאיזה מקום, לא, אני חוזר, לא, אני, לא, אני חוזר. תן לי קדושה, תן לי קברי צדיקים, תן לי את הדברים שקשורים לרוח. ככה גם אנחנו. הרב לא מביא לנו סטייקים. כי אנחנו לא יודעים, הסטייקים האלה, לא יודע, נסבע, לא נסבע, נחנק. אנחנו תינוקות כמו אמא, אמא ובן, ילד. מה אמא מביאה לתינוק? חכמה לא מביאה לו סטייקים, מה מביאה לו? חלב. הוא צריך רק חלב. התפקיד של הרב זה לתת לתלמידים שלו רק חלב. דבש וחלב. להפיץ להם את הדבש. לתת להם הבנה מה זה המתיקות האמיתית בחיים. וזה שאומר רבי נחמן, ושהתינוק בעצבות ועצלות, אתה בעצבות, אתה בעצלות, יש לך עצבות, אתה עצל, אין לך חשק למשהו, בוא לרב. שב עם הרב בבית לשיחה. בוא לשיעור של הרב. תדליק את הרב המסך, תראה מה אתה יוצא מעצבות ועצלות, אתה פתאום נהיה בשמחה. עצם זה מאיר שאתה מתחיל לראות את הרב, אתה מתחיל לשמוע את הרב, אתה רק עושה טלפון לרב. רבנו מה נשמע, סתם לשמוע את הקול שלך, לשמוע מה שלומך. תדע לך, אומר רבי נחמן, זה כמו הם ובני התינוק. מיד נהיה שמח, מיד יוצא מעצבות ועצלות. והוא נתעורר בזריזות גדול לקראת אמו, היינו לשורשו. גם אנו רואים בחוש, כשהתינוק עוסק בדברי שטות שלו, אף על פי שיש לו תאווה גדולה לזה, אף על פי כן כשרואה את אמו, הוא משליך תאוותיו אחר כתפיו, הוא מושך את עצמו לאמו, משחק במשחקים, עושה שטויות, פתאום רואה את אמו, אומר לה, עזב את הכל, לא משחקים, לא שילב, לא מטה, לא כלום, אני רוצה אמא. ככה גם תלמיד ורב, תלמיד עושה שטויות, איך מי שאומר לי פעם, אם זה הרב, זה התלמיד, זה התלמיד, זה הרב, לא נכון, זה שטויות, כמו שאי אפשר להאשים, במי שרואים את הבן, לאנשים שזה אבא שלו, גם ככה אפשר להשאיר. אבל מה שכן, מתי רואים שהתלמיד מפסיק לעשות שטויות? שהוא רואה את הרב שלו. מדבר עכשיו, נגיד, גסויות. נגיד, נדבר עכשיו, חס ושלום, אחד הארונות הכי גדולים בתורה, זה מי שחס ושלום, יש לו לשון לא נקייה. חס ושלום, יש לו לשון לא נקייה. כן, יש לו שפה בוטה. חס ושלום, זה אבון גדול, זה חללים חללים מפיל הלשון הזה. פתאום רואה את הרב שלו, הוא כבר לא מדבר לשון לא נקייה. פתאום, מה שלומכם רבנו, שמשמור אתכם? לפני שנייה קיללת את אמא של אבא, של סבתא, של דודה, של אחותך. את מי לא קיללת? לפני שנייה אתה היה לך לשון הכי הכי יחסה שבעולם. פתאום רואה את הרב שלו, הוא כבר לא עצבני. אדם נמצא עם אשתו בבית, מה, שמעים אח שימך, השם ישרוף אותך. אתה תיקח אותי, אני לא אקח אותך, אתה לוקח אותי, רק השם ייקח אותך. ויש לו השתבח שמולד, משהו חידושים, אפילו אריזה לו, השתבח שמולד. אבל תקרב אליו לקיר את הרב שלו שכן. אתה תיקח אותי. ברטו בהק הפרה עלייך. אני לא אקח אותך. אוי ואבוי אם אני לא אקח אותך. נראה לך, אם אני לא אקח אותך השם, אני אקח אותך. מה קורה לו? מגיע הרב. מתבטלים המידות הרעות של שני היסודות, דומה וצומח, אני אסתכל בני הצדיק. בסדר, זה עוד נקודה שאני רציתי להביא אותה ככה קצת בנקודה השנייה. מה הנקודה השלישית? הנקודה השלישית שלי, לפני שנגיע לרביעית, אומר רבי נחמן בתורה נונחת, נונזיין שם, מביא שם בהמשך, אומר, והשיעור הזה, דרך אגב, בזמן שאנחנו עכשיו יושבים פה, השיעור הזה מתנגן בערוצים שלנו, שיעור של יום חמישי בקריית עקרון. שיעור מדהים שנקרא עונג שבת. זה שיעור שתכננתי להיום, אבל לחצו אותי משמיים לתת את השיעור הזה שם. אבל אמרתי שתבח שמולד ככה רצון השם, והשיעור הזה נקרא עונג שבת. רבי נחמן אומר, כל מי שמענג את השבת, ומזמין אליו אורחים בשבת, ומוסיף לעונג שבת, מה שאתה לא אוכל בכל השבוע תאכל בשבת, מה שאתה לא מסוגל לקנות כל השבוע תקנה לשבת, מה שאתה שומר לבריאות ולדיאטה שלך כל השבוע אל תשמור בשבת, ובשבת תוסיף קשיו רפאלו שתבח שמולד מהקולה בעיר, ותוסיף בשבת איזה, לא יודע, אדם חוט,
מה שאתה רוצה, ביצי בורי, ביצי דניס, מה שאתה רוצה בשבת. למה? תענג את השבת, תענג את השבת, תענג את השבת. אפילו אם אתה יכול בשבת ללכת על מדרסים ממאיר הצדיק, גם תענג את ההליכה בשבת. כל מה שאתה יכול לענג את השבת, תענג את השבת. למה? מה הסגולה של עונג שבת? אומרת הגמרא, אומר רבי נחמן, מי שמענג את השבת, השבת מענגת אותו כל מהלך השבוע, גם בשבת, וזוכה למעין עולם הבא. מי שמענג את השבת, זוכה לאמונת חכמים. מי שמענג את השבת, זוכה לעונג כבר בעולם הזה. מי שמענג את השבת, זוכה שבזכות עונג שבת, שבת על שם משבית אויביו ושונאיו ורודפיו. עד כדי כך יש לך אויבים ושונאים ורודפים, אם אתה מענג את השבת, זה סגולה שיפלו כל אויביך. עד כדי כך, מי שמענג שבתותיו, עכשיו עושה איזה שבת עם תלמידי חכמים, מביא איזה תלמיד חכם, ומענג את התלמיד חכם, משפר אותו ונותן לו ומשלם לו, ונותן לו סעודה טובה וארוחה טובה, ואומר לו רבנו בוא קח שבת, זה יהיה לך, בזכות השבת יהיה לך כסף גם לכל השבוע, בוא אני מפנק אותך. מי שמענג תלמידי חכמים בשבת, אומר הקדוש ברוך הוא, מובטח לו גן עדן בעולם הזה. פה גן עדן. הוא ירגיש גן עדן. זה עוד שיעור. ולמה אני מזה גולש לזה, לזה, לזה? התחלתי ככה בסדר ובזה אני מסיים. יש לנו צדיק בעולם הזה, קראו אותו ענוע מלימלך, רבי אלימלך מליזנסק. הוא יום אחד אמר לתלמידים שלו, השבת הזאת הם לא עושים איתי. רבנו, בלעדיך שבת, מה? שבת בלי הרב? מה, דומה שבת עם הרב ושבת בלי הרב? לא דומה. הרב, על הכל, איך אומרת התורה? יגיד לך על הכל, מה שיגיד לך, השם עשה. חוץ מיגיד לך, צא, אל תצא. יש דבר, לא מקשיבים לקדוש ברוך הוא. יגיד לך, השם, אני לא רוצה אותך. אתה כבר אחר. אתה כבר לא משלי, אל תאמין. השם לא אומר דבר כזה. זה איזה מלאך המוות, זה איזה מישהו שרוצה להפיל אותך. אל תאמין, זה לא בת קול, זה בת קוקה קולה. שום דבר. אתה יודע, צא, אל תצא. גם מי שרגיל לעשות שבת עם הרב שלו, יודע, בלי הרב זה לא שבת. זה כמו שם ירע, זה לא דומה. אמר הרב, אנחנו לא יכולים לשמוע הדבר הזה, אמר להם, תקשיבו. לכו למקום פלוני, יש שם אדם, אני רוצה שתלמדו ממנו איך עושים שבת. מה, הרב לא עושה שבת כמו? לכו תראו מה זה עונג שבת. הלכו לפלוני הזה, נסו, עברו ערים, איזה 20 חבר'ה, מגיעים לערים, רואים את הפלוני הזה, יש לו בית, שם ירחם, זה מרזח, בית מרזח זה פאב, בר, כן, בסדר? רואים אותו, יש לו פאב, בר, עכשיו הם הגיעו יום חמישי בלילה, הגיעו קצת מוקדם לפני השבת, ורואים אנשים שיקורים, עשן, ישונים, הכל גרס רפואי היה שם, השתבח שמו לעד, הכל רפואי והכל זה, והשתבח שמו לעד, ואף, זוהר ארגוב, השתבח שמו לעד שם, השתבח שמו לעד, כולם שם שרים בדד, והשתבח הבורא, והוא... שואלים, מי זה פלוני אלמוני? ענוע מלימלך שלח אותנו אליו. אומרים לו, פלוני אלמוני? זה הבעל הבית של פה המקום. מי זה הבעל הבית? זה, ופתאום אין את הבעל הבית. מעשה את הצוואר להוא, והוא לוקח עכשיו, ושאת רשת, מה זה שיקורים? טוב, אמרו, מה... הרב הקדוש שלה, קודש קודשים, בעל רוח הקודש. אני הכנתי שיעור, אני באמצע של הכנת השיעור, מי ראוי בדור שלו רוח הקודש, בכל דור ודור. אני מכין שיעור על זה, השם יהיה בעזרי, לסיים אותו בעזרת השם השבוע. טוב, אמרו, נחכה, לא יכול שהרב טועה, הרב קודש קודשים, מה? לא טועה. הגיע חצות היום, ביום שישי, פתאום כולם, צור! שבת! שבת צור! הם נבעלו, הם בשיא הסטלה עוד מאתמול, צוע, הוא לוקח אותו מהאוזן, צא, אמר לו, מה, אתה לא רואה מה השעה? 12 ו10, צא! יצאו, זה נכנס לבית המזזה שסגר את הכל, מהר, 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 לקח תיק, עם התיק יוצא למקווה. יצא למקווה, תובל במקווה, יוצא, 17 שעה, כאן השם, תעתה, תעתה, הולך, לוקח גיטרה, מנגן, שם קצת מזטים וזה, עושה עונג שבת, שר שירים, לך דודי לקרצה, מגיע שבת, מה זה מתלבש, כובע, פרק, השתבח שמו ליד, היה זה, השתבח שמו לעד, הולך, עקבו אחריו, אמרו לו, עצור רגע, עצור מה?
זה, אנחנו תלמידים של הנועם מני מלך. או, צדיקים, מה שלומכם? השם יברך אתכם. איפה אתם לנים? אין לנו איפה לנון. מה זאת אומרת איפה? אתם לנים אצלי, יש לי בית גדול. אני אצלי, אבל מה, בתנאי שומרים שם שבת? ואנחנו גם שומרים, ברור. כן, אבל זה קלה כבחמורה, הוא אומר לו. תיזהר, הלכות מוקצה, אני מזהיר אותך, אני קיצוני בזה. טוב, אמרו, מה זה שוגע? הלכו, הרו בתפילה, לך דודי, לקראת קלה, מה זה כוונות? ובערבית של שבת, והוא מתכוון, והוא בוכה! אומרים לו, אסור לבכות, אחר כך הוא מסביר להם שזה היה מתוך שמחה, ומותר, הגמרא אומרת שמותר בשבת לבכות מתוך שמחה. בקיצור, איזה שולחן, אמא לה ואבא לה. אחד נרדה, אמר לו, קום קום, קום צדיק, קום, שבת לא יושנים, עוד מעט תישן, זמירות, תתחיל לשיר, שרים, משחקים, נהנים, צוחקים, זה, אוכלים, יושנים, קיים בבוקר, קיצור, שבת מטורפת. יצא שבת רבנו תם, האור הולך, שם ג'ינסים קרועים, שם כובע הפוך של אנדר, זה, הכובע הזה עם הדוב, הולך לבית המרזר שלו, פותח, שתי צ'ייסרים ב-50, שלוש הקפצות ב-100, בלו אנד בלי, בלי אנד בו. בא אליו, אמרו לו, תגידי, אנחנו ראינו פה קודש קודשים, איך אתה, איך, מה קרה לך? ואלה, מה זאת אומרת? לפני רגע ראינו אותך, שבת כזו, אצלנו בעיירה, לא יודע אם יש מישהו שעושה, וחרדים. איך אתה, מה, איך, איך? אמר להם, אני אספר לכם, שבו. אין לי הרבה זמן, כי אני צריך לתת פה אנשים באו להשתקר, כן? אין לי זמן. אומר, פעם הגעתי לאיזה עיירה נקראת צ'רנוביץ'. זה באוקראינה, זכיתי להיות שם עם רבי אליהו הצדיק שעבר מאוקראינה בשל המלחמה, השנה עבר לרחובות. והוא זכה לקח אותי למקום הזה, לבקתה ששם בנו החבדניקים, ולקבר, לציון שם, ולמקווה שם, זה השתבח שמו לעד, זה אחד המקומות, הכי הכי, רבי חיים בן רבי שלמה, זה היה קודש קודשים. זה האדמו"ר הקדוש, זה בעל הספר סידורו של שבת, ובאר מים חיים. ויש עוד כמה ספרים, אבל לא משנה עכשיו. הוא אומר, אני זכיתי להגיע אליו, אני הייתי סוחר גדול, עשיר גדול. הוא אומר, ויום אחד, הגעתי לאיזה בית, לא היה לי איפה לישון, והגעתי לאיזה בקתה. בבקתה הזאת אני יהודי. ראיתי שגם זה מזוזה יהודי. נכנסתי, לא היה לי איפה לישון, אני מעשיר גדול. אני באתי, אמרתי לאדם שם, אני אין לי איפה לישון, אתה יכול לתת לי לישון? אמרתי, תשמע, אין לי בית איתך לישון, צדיק, אבל אנחנו אצלנו עכשיו עוד דקה שבת. אמר לו, נו בסדר, מה, אני יהודי. אמר לו, כן, אבל אצלנו שבת, שבת קודש. אמר לו, בסדר. אמר לו, כבודו רוצה להישאר פה שבת? אמר לו, מה זה? איפה אני לישון? אני גמור, אני אחרי מסע ארוך. וגם בינינו כבודו. כבודו רב? אמר לו, ככה אומרים. אמר, כבודו נראה צדיק. אמר לו, אני לא יודע צדיק. אמר לו, אני סומך על כבודו. כבודו, יש לי פה עגלה מלאה בכסף. זה כסף מספיק ל-6,000 שנה. אמר לו, ואמר לו, כבודו יכול לשמור לי? אמר לו, באהבה, אני אשים את זה בארון שלי. אני יכול לישון פה? ברור, אומר לו צדיק, בוא תיטע מהשבת. עשו את השבת, נהנו בשבת עם, עם הקודש קודשים, יוצא צאת שבת, שומעים רעשים מהחדר. מישהו כנראה נכנס מהחלון, עקב אחרי הסוחר, נכנס מהחלון, התחיל לחטט רע את הארון עם החבילה, לקח את החבילה ויצא, הם שמעו רעשים, ראו מישהו בורח, איכשהו ברח, הרב נכנס, מסתכל, אומר, הוא לקח את הכסף, הוא לקח את הכסף, טק התעלף בצאת שבת. התעורר, אז הסוחר אומר לו, רבנו, רבנו, הכל בסדר, הוא אומר לו, איפה הכסף? התעלף פעם שנייה. פעם שלישית, אמר לו, מאיפה אני אביא לך את הכסף, הסכום הזה, אני לא מאיפה, יש לו זה, התעלף. אמר לו, קרום רבנו, אמר לו, מה? אומר לו, כפרה הכסף. רק הרב שיהיה בריא. הרב לא השם,
אני, שהייתי קטן, הייתי לומד בחדר, יש דבר שנקרא שומר חינם. שומר חינם פטור. הרב לא השם. אמר לו, אני השם. אמר לו, חס ושלום, הרב לא השם, הרב עשה איתי טובה, הרב לא השם. זה שודדים, עקבו אחריי, מת השם. הרב אמר לו, מה? אמר לו, מת השם. אמר לו, אני רוצה לברך אותך בשני דברים. אחד, שכל החיים אתה תהיה עשיר גדול, והסכום הזה יוחזר אליך פי אלף אלפים כפליים. ודבר שני, אני מאחל לך ששבת כמו שאני עשיתי פה, ואני עושה כל שבת, כשכזו שבת תעבור עליך כל ימי חייך. תראה מה זה, חילוני גמור, עובד בפאב. הרב הוציא ממנו מילה. הרב אמר לו מילה. הרב בירך אותו בשני דברים. שהקודש קודשים מצ'רנוביל, שהוא שמע את זה, שהוא ככה עוסק, אמר, הייתי צריך לברך אותו בדבר השלישי. שהפרנסה שלו תהיה מתוך קדושה וטהרה. ועכשיו זה הזמן לברך. לא עבר כמה ימים, ההוא סגר את הבר, סגר את הפאפ, פתח משהו אחר בקדושה וטהרה. מה מבינים מזה? אומר הקודש קודשים מצ'רנוביל, שאומר שכל הפרנסה של האדם, כל העשירות של האדם, כל הקדושה של האדם נמשכת מיום השבת. השבת מושכת את כל הקדושה. אתה מניח תפילין? כן. אתה שם על עצמך תלית? כן. אתה הולך לתפילה? כן. אתה מתקדש? אתה מתקדש, אתה נקשר, וכלום לא מתקרב להתקשרות של האדם בשבת, שכל המצוות שאתה עושה הם אלה שבאים כילדים להם שהיא שבת. מאיפה אני יודע? יש ספר נקרא צדקת הצדיק של רבי צדוק הקדוש, והוא כותב בערך השבת, קדושת השבת. הוא כותב שכל הקדושה של האדם שהוא מתקדש בכל השבוע זה רק בתנאי ורק בזכות קדושת השבת. אתה רוצה להרגיש קדוש בכל המצוות? קודם כל שבת. שבת זה מה שייתן לך להרגיש קדושה בכל השבוע. איך אני יודע? הוא אומר דבר יפה. הוא אומר, מתי עושים ברית מילה לילד? רק ביום השמיני. למה ביום השמיני? חייב לעבור את השבת. אחרי שעבור את השבת, אז יעשו לו מצווה ראשונה. אי אפשר להכניס ילד למצווה בלי שלא עבר את השבת. עבר את השבת, עכשיו נעשה לו את המצווה של הברית. איך אפשר ברית בלי שבת? הוא לא עבר שבת, יעבור שבת, נעשה ברית. קודם כל שבת, אחר כך הכל. היה צדיק אחד, רבנו, היה צדיק אחד, אהב את השבת מאוד מאוד מאוד. ומישהו מהשכנים שלו, הנסע, הניע את האוטו בשבת, בא לעשות רוורס, עשה רוורס, בא קדימה, עצר אותו. עמד בצד, לא יפריע לו, כדי שלא יעשה בריקס בגללו. לא יעשה מחיקה או... ההורה, אתה צדיק, התבייש. עצר. אמר לו צדיק, תמתין שנייה אחת, בסדר? בסדר. אמר לו, לא חרם, שבת קודש, שבת המלכה, כל הפרנסה היא מושכת, כל הקדושה היא מושכת, כל הברכה בבית, כל השלום, כל זה שבת. אמר לו, רב, אני מצטער, קשה לי. נסע. במוצאי שבת קודש, ירד אליו עם שלושה דברים קדושים לישראל. ירד אליו עם תפילין, תלית ומגילת אסתר. אמר לו, אני מחכה לך פה כבר כמה שעות. זה שעתיים. מאז של שבת, אני חיכיתי שתצא, אני יודע שבדרך כלל יוצא מוצא שבת. אמר לו, כן, מוצא שבת מותר לנסוע הרב. אמר לו, כן, מותר לנסוע רק בתנאי. אתה רואה את הזוג תפילין? סע עליהם. בסדר? בשבילי. אמר לו, הרב, נראה לך חס וחלילה. אמר לו, מותר לנסוע. קח את התפילין, אני אשים לך פה אחד, פה קוביה, בסדר? סע על התפילין, בסדר? אמר לו, הרב, בחיים לא, אני אמות לא אעשה את זה. הרב, תזוז, אני אעשה רוורס. אמר לו, תעשה רוורס, אני אשים לך את התלית. תדרוס את התלית. אמר לו, הרב, אל תעשה לי את זה, אני לא אדרוס את התלית. אמר לו, בסדר, עזוב. לקח את התפילין, לקח את התלית, שם לו את המגילת אסתר, אמר לו, דרוס את המגילה. אמר לו, ספר תורה מונח לפניי, ואני אדרוס אותו. אמר לו, זה מה שאני שואל אותך. כל התורה זה שבת. שבת זה כל התורה.
ואתה דורס אותה. אתה עולה עליה. על תפילין אתה לא מוכן לעלות. על תלית אתה לא מוכן לעלות. על מגילת אסתר אתה לא מוכן. גם על ספר תורה לא היית עולה. אבל מי שמניע אותו בשבת ונוסע, הוא דורס ספר תורה שלם. אתה לא מתבייש? אמר לו, זה קודש קודשים לעם היהודי. זה הקודש שבקודשים לעם ישראל, זה השבת. אדם לא נכנס למצוות עד שלא עובר שבת. שבת. כשאדם בא לשיעור תורה של הרב אברהם ישראל, ולוקח את הספר הקדוש הזה, של הרב אברהם ישראל שליטה, כשהוא לוקח את הספר הזה, הוא נושם את הכתיבה, את התזוזה של היד של הרב שכתב מה זה שבת. הוא מתחיל להבין מה זה ערך השבת. איזה עונג זה השבת. יש ליקוטי מוהר"ן מפחיד. שיוצא שבת ישראל עצובים, לא נרדמים. למה? כי הם נכנסו לבחינת משיח בן דוד, לבחינת אליהו הנביא שבא במוצאי שבתות. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. מתי? לפני בו יום השם הגדול והנורא. מתי? מוצא שבת. יהודי שאומר שבת, מוצא שבת לא יכול לישון. למה? חכה לגאולה. יהודי מחלל שבת, בערב שבת נרדם רגיל. במוצא שבת נרדם, 7, 8, 9, הולך לישון. אבל מי שאומר שבת לא יכול לרדם. למה? הנשמה שלו מחכה לביאת משיח. למה? כי הוא זכאי. אדם שיש לו זכות לראות בביאתו של משיח, הוא ער. אדם שאין לו זכות נרדם, ומי שומר שבת יש לו זכות. לכן אדם שומר שבת, אומר מרן החפץ חיים, יש לך עיכוב בזיווג, שבת. יש לך עיכוב בלהביא לדין, שבת! הכל שבת. הכל זה שבת. וזה ככה במעט שבמעט שבמעט, שגם רציתי ככה קודם כל לפרגן לתורה הקדושה שלנו, לקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה רבה על מה שנתן לנו פה, על הדברים המתוקים האלה. רציתי ככה, מה זה למי אני? אבל רציתי לפרגן לרב, לא כי אני רוצה לפרגן, כי זו האמת על הרב. הרב קודש קודשים. הרב זה מסירות נפש על התורה, הרב זה מוציא רוח חיים, מוציא את רוח אשר בו. הרב מקדש את עם ישראל. וכמה צריך, כמה צריך, כמה צריך לבוא לשיעורים של הרב, כמה צריך לבוא לקרוא את הספרים של הרב, כמה צריך לבוא לעקוב אחרי הרב. כל אחד ולמי שהוא מתחבר, כל אחד ומתי שהוא יכול לבוא להגיע. כל אחד, ואתה יודע, תורה יהודית, שאיכפת לך ממנו, תן לו ספר, הנה היום יש פה ספר. אני אמרתי פעם שעברה לרב, הרב, זה מחיר, עלו את הספר הזה. אמר לי, העיקר שאנשים יקראו, העיקר שאנשים ילמדו, העיקר שאנשים יתחזקו. הרב, כמה מוכרים ספר אחד? 1.35, 3 ב-100, אז אפשר להגיד ככה, 10 ב-300, 3 ב-100, ו-1 ב-35. קהל קדוש, הנה זה ההזדמנות שלכם, לקחת לעצמכם, לקחת להפצה. תראו, אני לפני 9 חודשים, אנחנו פה, לפני 9 חודשים, אני לא טועה, אנחנו היינו פה על קרח א', נכון? זה היה הספר היקר הזה. היום ברוך השם, אנחנו פה 9 חודשים אחרי, כמו ירחי לידה. הקדוש ברוך הוא נתן לרב להוליד, הוא לא יכול ללדת, שתבח שמו לעד, אבל מה שיכול זה להוציא כל כמה חודשים, כמו אישה, התעברה, מוציאה. אז הנה, יש לכם את הקרח ב', קרח ב', של הלכות שבת, יש פה גם מוסר כמו שהרב נוהג, גם מוסר, גם סיפורים, גם מדרשים, גם הלכות, הכל מהכל. זה הזדמנות של כולכם היום לתת לעצמכם עונג ולתמוך בכל הזיכוי הרבים שעושה הרב. אז מי שרוצה יכול פה לפנות מאיר, 10 ספרים. מאיר, מגיע לו כפיים, 10 ספרים. מי לוקח על עצמו? מי? לידורתה 3 ספרים? יופי צדיק שלי. מי עוד לוקח על עצמו פה? עוד כמויות, מה צדיק של נועם, מה? כמה? 3 ספרים, יפה נועם. 10 ספרים, ליאור? 3 ספרים. הלאה, 3 ספרים. אתם לא יודעים איזה כוח זה, גם לעצמכם, גם לאחרים, גם לרב לתת לו להמשיך. אז זה הדלק שלנו. מי עוד? אני רואה פה בינתיים, מה צדיק שלי? הגיס המתוק של בן שמה, מה צדיק? 3 ספרים.
מי עוד פה לוקח מעל ספר אחד? 13? 3 ספרים. הלאה, מי עוד? מי עוד? מי עוד? שנראה ידיים. כמה? 3 ספרים. הלאה, אני רוצה 13. אחד זה ברור לי שאתם לוקחים. 3 כפרה לך, אשריך. מה עוד? רבותיי, מה? עוד 3 ספרים. מי פה לוקח 10 לחלק לכולם שידעו מה זה שבת? זוריק 10 ספרים. כן, מי עוד? כמה 10? כמה אתה? 10 ספרים, כפרה עליך, אשריך. הלאה, הלאה, מי פה עוד 3 או 10? צמחו אותי. מכפר על חילול שבת. מה זה, ברור. מי שלוקח ספר כזה, מחלק אותו לאנשים, לומד אותו, מקיים אותו, זה כפרה, זה תשובת המשקל על חילול שבת של 70 שנה שלו. ואפילו גם אם זוכה לשמור שבת ולזכות תרמים אנשים על עניין השבת, זה כפרה גדולה למשכב האבא, אמא שלו, עד 4 דורות. זה לא אני כותב. זה ראשית חוכמה כותב, זה ארי הקדוש כותב, זה התנא האלוקי רבי שמעון כותב, גם תיקוני הזוהר מביא. יש עוד ספר שמביא, הבאתי את זה לאחרונה, ספר שנקרא קו הישר. רבי צבי הירש, הקודש קודשים מביא. שמי שמקבל צריך לעשות מצווה, שאפילו הורים שלו היו חסרים בה, הוא מזכה אותם. הבן מזכה אב. מי עוד לוקח עצמו פה 13 ספרים? ירים יד, יהיה ככה. אחרון, אחרון חביב. אתה כמה? 3 ספרים? 2? 20 ספרים! וואו, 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 היה, שתבח שמולד. קהל קדוש, יש אחרון אחרון אחריו? איפה אחרון אחרון אחריו? רפאל צ'יקמה. 10 ספרים, רפאל, נזכה פרה, אין, אין. קהל קדוש, מי עוד לוקח פה 10 לפחות או 3 ספרים? מי, מי? אחרון, אחרון היה פה, הצדיק הזה ורפאל. אחרון עוד אחד. כמה? 10 ספרים, אשריכם, הרב חרו. הרב יברך את כל הקונים של הספרים. מי שבא רבותינו אברהם, יצא ויעקב יברך, וישמור, וינצור, את גוד מעלת הרב הצדיק שלנו, הרב רונן שאולו, שאולו, השם יהיה גם בטוב, ושתותיו הנעימים, תזכה לעוד עם, וכל יוצא לך לצער, שרה של נכדים בקרוב, לביתו הצדיקה והחתן היקר שלו, וכל אשר יפנה יסכים ויצליח הוא ואשתו החשובה וכל אשר להם, וכל התורכים המסעים, יתברכו בכל הברכות לתורה ותורה, ואתם הדבקים אדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום וכן ירצו ונאמר אמן. אמן, אמן. קהל קדוש, יום רביעי, אני באור יהודה, בשעה 9 אני מתחיל ברבי עובדיה יוסף 25, בית כנסת יחזקאל, אני מחכה לכולכם בשיעור מתוק שאני שם יהיה, ויום שלישי בבת ים, אצל הרב, מוזמנים כולם, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה. לפי רב, אבל לא שנאמר, אנחנו חמץ מעט את כה הגיל, תורה ועדי. קדיש.